קחו לכם כוס יין. עוד רגע, הם נגעו לכם. כן, סגנת יין. אנחנו נעשה את זה קצר. אוו, הוא פרק אותי. מותר לשתות על כבר. לא אספר, בבקשה. אני אשיג את עצמי, אתה צודק לגמרי, קוראים לי יורה. אני עושה בעיקר ילדים ואני בעיקר אבא. על הדרך אני עושה גם יין, כי אני אוהב גם את זה וגם את זה. אבל היין מפרנס בעצם את הילדים, נתחיל בזה. אבל באנו כאן לדבר על יין ולא על ילדים, אז נדבר על ה... אז אנחנו בגילון אנחנו מגיעים לנושא. כן, זה נפתח בארץ. פתחתו ב-2002, כל היינות הקשרים יקבע בכך שעם הכשר באו אחריי. אני גר באופרה, אני אקד עם טניה בשם ביתי. כל סדרות היין קוראים בשם ילדיי. זה סדרת הלל, סדרת אנוש, סדרת עברית, סדרת הלכלת. אבל אנחנו, מה שנעשה עכשיו, בגלל קוצר הזמן שלנו, אנחנו נתאר, נעשה רק דבר אחד, איך פועלים יין. סטור. לא על, על תהליך, על תהליך, ולא מה מיוחד בכל יקב, ולא שום דבר. וזה הסיפור. אנחנו נתחיל ביין לבן ב-2016, מי שמבין פרק ביין יודע שיינות לבנים מחזיקים בין שנה לשנתיים, מלבד שארדוניה שיכול להחזיק זמן רב יותר. אבל זה מה שאנחנו נעשה. אנחנו נתאם יין לבן אחד. נתאם יין לבן אחד, יין אדום אחד. אנחנו נביא אולי אם יהיה ספק בידינו, אני מתנצל כבר לא ממש מבטאה. בדיוק עוד 20 דקות אני מוריד מסך. בסדר? אנחנו ניכנס טיפה לקשב. נתאמץ מאוד שלא יהיה לנו פה בעיות משפט, אני אצטרך להרים את הכל כי אני לא אעשה את זה. וכל מי שאין לי כוס יין, פסיד, מי שיש לו כוס יין, נרגיח, נוכל לפחות. טוב, חמורה יקרה. איך תואמים יין? איך שותים יין? זה יותר מדויק. דבר ראשון, נדעתי לעצמי את הכוס, אני מסתכל על הסבע של היין. אני חושב שהוא... הוא מתאים בגדול לזן של פרנישות. אני חושב יין לבן, שיהיה יין לבן. הצהוב הזה נקרא לבן. יינות לבנים אנחנו מכינים מענבים לבנים וגם מענבים אדומים. תקחו לכם את הקליפה, רוב המרכיבי, לא, כמעט כל מרכיבי הצבע ומרכיבי הטעם נמצאים בקליפה, לא בציפה. בציפה יש רק רמזים. אני מסתכל, מוצחקן ביד, נראה בסדר, היין הזה כבר, יין לבן שכבר עבר סוג של יישון, כרגע בעיניי, הוא לקח את עצמו קצת צעד אחד קדימה, הוא יותר צהוב ממה שאמור להיות, יותר לימוני, אפילו טיפה יותר... מוזהב. הוא עדיין טוב. היין הזה קוראים גבורצטרימינר. וכמו שדיברנו קודם, איך אנחנו מחזיקים יין, יפה, אתם מחזיקים את היין נכון, רובכם ככולכם מחזיקים את היין נכון, יש לנו או ברגל, או בבסיס הכוס. מי שמחזיק את היין כאן יוצא בעצמו שתי בעיות. שלוש. האחת היא, הוא מג'ייף את הכוס והכוס נראית חלבית ומתונפת כבר באמצע הארוחה. נורא והיום. אתה לא יכול לסתובב כוס שאיכסה כזה. בסדר? בין אם אתה שותה אוכל גבינה, בין אם אתה אוכל בשר. הדבר האחר הוא, שבעיניי זה הכי חשוב, הדבר האחר הוא, בואו נקשיב רגע לצליל, אני לא אספר לכם את הסיפור של חמש תחושים, זה לסדנה הבאה. זאת הכל שלך, תעסיק אותה במינוחות, לא כזה. תביא את הכל, תעשה איתי לך, אני חסד. שמעת את הצליל? עכשיו בואו נשמע את הצליל כשאני אציג את הכל, לא כולם. לא, עכשיו, לא, תעסיק את הכל. כמו שאמרתי שלא מחזיקים, תקשיבו רגע לצליל. בסדר? שם ישמור, נכון? זה לא חדת מוזיקה, אבל... זה לא קשור, יש משהו נעים בדבר הזה. בסדר? אז נחזיק את הכוס עכשיו, הסיבה בגדול, עכשיו יש סיבה שכולם מדברים עליה כדי לא לחמם את הכוס. בעיניי זה קשקוש. כי כוסות אנחנו מחממים רק בברנדי ומחזיקים את הכוס ככה. מי שמחזיק את הכוס ככה הוא באמת יצליח לחמם את היין ל-2-3 מעלות, שזה קריטי ביינות לבנים בוודאי.
לא מחזיקים ככה כוס יין. זה נכון שבקידוש ויש להיות קבליות של יין שפר לך על הידיים ושפע. באמא שלכם ואתם רוצים לשתות יין, עזבו אתכם מ... שתו יין. עכשיו איך אנחנו שותים את היין? עכשיו אתם לא שותים. פשוט תביטו בי. מי שמברך יברך, מי שלא מברך לא יברך, הכל בסדר גמור, אנחנו אנשים חופשיים. ברוך אתה אדוני. תנסו לעשות את זה, לא עם כל הקשקושים שלי, אבל באמת, תנו ליין להגיע לכל חלל הפה. כמעט, לא כמעט, להכל. מתחתית הלשון עד סוף החניכיים כאן למעלה, וברכות, לא כמו שעושים את זה משחת שלנו כזה צ'יק צ'ק, אלא ממש לתת לזה לרדת, ותזכרו, כן, כולנו סוג של יודעי דעת או יודעי מקרא, השמן הטוב על הראש, כך יורד על הזקן, תנו לדבר, אתם תרגישו איך שהדבר הזה מלטף לחלוטין את כל החרך שלכם וטעמים אחרים שלא טעם, לא טעמתם אי פעם נמצאים בתוך הדבר הזה. תנסו את זה באמת ברכות, הכל ברכות. מי אמר שאין לו יין? לך. גם לך, אמרנו שאין יין, ידע לך למה. תנסו את זה פשוט. לאט, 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 לא כמו שחד שיניים, אמר, תודה. יין לבן ויין עם, וידם שמור להיות חד ובועט, כמו שפחות חד, פחות בועט, הוא נקרא קצת ימיים, הוא מרגיש קצת יודע, יאללה בסדר, הוא טיפה יותר כהה בצבע שלו, הוא עדיין יין טעים, הוא עדיין כיימי, אין בו תחום ציוט אם נמצאת בעילות לבנים, ולא תחפים כאלה ככה. צבע הכי מגיע לך. מה? צבע הכי מגיע לך. לא, היינות הללו לא יש לך להיות. בבקשה? כל יין שותים מתי שבא לך. היין הכי טוב שיש בעולם זה היין שטעים לך. מי הם שותות כל? כמה לשתות ומתי תשתה כמה שבא לך. זה מיותר? אני לא יודע. אני לא יודע לומר לך. כמה לשתות? אחרי האוכל, בתוך האוכל. אני שותה בבוקר, בערב, בצהריים, לפני האוכל, אחרי האוכל, בלילה. זה לא משנה, לכל אדם יש את המקום שלו. מעולה. ביחס לעולם משקה. אומרים שיש, אומרים, ואני מאמין בזה, אני עדיין בריא, עדיין לא אומר ככה, אני כמעט ולא רואה רופא. אבל אני מניח שלא בגלל היין. זה פשוט כי החיים שלי קצת. כי טוב לי, ככה יש לי קוטים. יורון, זה גם... יש לנו עוד 6 דקות מעכשיו. צריך לעבוד גם בקרן. בבקשה? צריך גם לעבוד בקרן בין ה... יש לך חדשות בשבילך, אני עובד גם בקרן בקרן. טוב. זה נראה שלה, מי שלא שתה עליי. מי שרוצה, רק רבע, חדרים אחרים. לא לשפוך, לא לשפוך. שאלות, אני... בשביל עוד 5 דקות, אני מתלבט בין שתי אפשרויות. אני נותן לכם יין. בואו נלך על יין ללובי סלפית. יש לנו סדרה שנקראת, נקראת סדרת חלק. חלק כמובן היא אהובתי שלי, משמה שלי, חיי. חלק. חלק. החברה הטובה ביותר שהייתה לי אי פעם. מה שעשינו עכשיו, איזה סדרה? תגיד, הגבור סטרימינר יין לבן שיש לו אף מתוק, הגדרה של אף מתוק, אתה מרגיש פה מתיקות, אבל ביין הזה, היין הזה הוא יין יבש. גבור סטרימינר יבש זה יינות בדרך כלל, לא בדרך כלל. הוא יבש לגמרי בהגדרה שלו, אתה מרגיש עליו טיפה של מתיקות. מפני שיש בו סוכר שערכית אחרי הסיסה. טוב, אין לנו זמן להכין לדבר שערכית, אני מתבסס. מאיזה זמין? אני כרגע אמר לו. אנחנו נגיש עכשיו יין אחר. יין שנקרא, יין חלט שנקרא, בצורך העניין, יין זני. חלט מרלו. למה ללבנים לא נתן את השמות? פשוט לא נתן לי. אתה לשם? מי לשם? בואו נתחיל מהשורה הראשונה פה. איפה גדלו ענבים? כל הענבים שיש כאן מלבד הלבנים גדלו באופרה. הכרמים שלי, הכרמים שלי... כמה בקבוקים אתה מייצר? אני מייצר בין 40 ל-50 אלף בקבוקים בשנה.
תודה. חלק גדול מהיינות, מהיין, יוצא החוצה, תראי רגע, תפוס לך. חבורה יקרה, אנחנו... מה אתה אומר על הצבע? זה יין, נתחיל בזה. יין ללובי סולפית 2016. יין ללובי סולפית, באופן כללי, כל תעשיית היין בעולם משתמשת בחומרים משמרים. חומר משמר לצורך היין ללובי סולפית. ממש לא, יש תורה מדויקת, ממש סיסטמה איך להכין את היין. וחלק בלתי נפרד מהיין הזה, מההכנה של היין, כוללת בתוך החומרים המשמרים. בגדול, כדי שחומרים בתוך היין לא יתחברו זה לזה. יש לי כאן סדרה אחת שנקראת סדרת תכלת, היין שנמצא בפנים זה כמו שהעיניו יצא מהכרם, כך הוא נכנס לבחור, ללא שמרים, רק שמרי בר, ללא ביסולפית, חלק מהכרמים ללא השקיה. אני מקבל המביאים מאוד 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 טובים. אתם תרגישו, מי ששאל אותי לגבי הפיצות, הפיצות זה תחושת היובש שאתם תרגישו, כשנתחיל לנסה את אותה טעימה שעשינו בלבן, אתם תרגישו את הדבר הזה שכמו שנוגסים בחבוש, ובכלל בפרי בוסר, כל פרי בוסר סוגר לך את הפה. התנין הוא מגר, זה התנין ת' א' נ' י' א' נ' לא תנין שנושך, אלא התנין ש... הוא לא כל נושך בתוך הפה, אבל זה חומר... בבקשה שהוא... יש לי יין מ-2002 ו-2003 שעדיין חי, נושם ובועט, ותסלחו לי כולם, אבל החרדי אחד אמר לי, הבן זוי נפון דווין. זה יידיש, מי זה מבין יידיש יודע? יש לו עידים מדי דברים. אוקיי. בבקשה? אגב, שאלה אחרונה, אחוז האלכוהול שנמצא בתוך היין הוא קשור לחלוטין, לא, מה זה קשור לחלוטין? הוא תוצאה של הסוכר שיש לי ביין. ככל שרמת הסוכר, הבריקס ביין גבוה, עיניו גבוה יותר, אני אקבל אלכוהול גבוה יותר עד גבול מסוים. איך? זה קשור לשמרים. כן, קשור לסוכר. מה זה? בבקשה? מפרקים את זה על גבול מסוים. לא, גם... מה זה? זה דבר שלי יגיד 17%. כן? פרסה, שלא צריך לסיים את זה. אנחנו נעשה בדיוק את אותו דבר, עכשיו אני מבקש... מה זה הבריקס? בבקשה? הבריקס, מה? הבריקס זה הכמות המחוז שמצאתי בתוך היער. לא רק הסוכר, הבומה. מה? בומה. אבל לא רוצה להגיד את זה. אין לנו את הזמן, שנייה אחת. נעשה את הטעימה שוב, ושוב תגלגלו את היער, תרגישו, אפרופו הפיצוץ, תרגישו איך הוא תופס לכם את הפה, תנסו בבקשה להתחיל להפעיל בראש טעמים שזה מזכיר לכם. רק ככה אפשר... להבין, כשמספרים לכם שיש חומניות ושזיף וכאלה וכאלה, תנסו רגע להתחבר לחומרים שכבר כן שתיתם, או כבר כן אכלתם. אכלתם שזיף יבש, האם זה מזכיר לכם? אכלתם חומניות, האם זה מזכיר לכם? אכלתם דובדבן וכו'. תפוחים, זה הכל קיים בתוך היין, כנראה לא סתם קוראים לזה בורות רעי הגפן. תביטו לי שוב, תנסו את זה. זה יוחן, קשים מאפשרים ליין להתעשן הרבה מאוד שנים. זה הסיפור. רוב היינות בעולם, היום תכלס העולם הופך להיות, כן, במידה רבה של סדר כלכלי, תן לי כמה שיותר ענבים פר דונם, ככה אני ארוויח יותר כסף, ככה אני יותר זה. וכשאתה מגיע למקומות הללו, אז אתה מאבד את הנינים, אתה מאבד סוכר, אתה מאבד חומצה, אתה אומר, יאללה, בסדר. ואז אתה חייב את החומרים לשדרר איתם. אתה חייב. היום כל התעשייה מתעסקת עם חומרים, עם ביסולפית, כל התעשייה. כל היינות שלי נמצאים ברמה של ביסולפית הרבה הרבה הרבה, אפילו מחוץ לתקן.
תשמעו, אותי זה לא מעניין אתכם, מעניין שהיין יהיה טוב, שאנשים ייהנו ממנו ושלא ינזקו ממנו, זה כל הסיפור. ואני שמח, אני מגיע לתוצאות טובות. מה לגבי? תודה רבה שבאתם לשמוע אותנו, חיים ומורחים, את הכוסות לשים פה, תודה רבה, בא. ירם, שאלה אחת קטנה, לגבי הצבע, מה אתה יכול להגיד? שזה לא שקוף כל כך, נכון? הצבע של היין, זה לא... הוא לא מסונן, כל היינות לא מסוננים. בגלל זה הוא לא שקוף? בוודאי. יינות מסוננים, אתה תקבל אותם מסוננים. כן. זה יין אדום שטעמנו פני פרנק כל הפרטים